בחולין דף נ"ג, מתחילים בעזרת השם, דף נ"ב עמוד ב, בשורה האחרונה למטה. אותם שתי סוגי בעלי חיים, חולדה וחתול, האם יש להם דין של דרוסה או לא? הגמרא מתרצת שלוש תשובות שונות לגמרי, וכל שלושת התשובות נכונות. אומרת הגמרא, באמיני רב כהנא מרב, יש דרוסה לחתול או אין דרוסה לחתול? האם כשחתול נועץ את הציפורניים שלו בטרף שהוא טורף אותו? האם יש הרס ב... בציפורניים שיכולים לגרום לאותו טרף למות בעקבות ההרס בלבד, גם אם הוא לא ניקב בו, שום דבר שעצם הנקב הוא טרפה, רק ההרס שנכנס יחלחל ויפעפע וישרוף את אחד מהאיברים הפנימיים וככה היא תמות, או שאין דין דרוסה לחתול. אין לו את ההרס הזה בשביל שהוא יוכל להמית את הטרף. אמר לי, מה אתה שואל אותי לגבי חתול? אני מדבר איתך על חל... בעל חיים הרבה יותר קטן ממנו. אף לחולדה שיותר קטנה מחתול, גם לה יש דין של דרוסה. Earth... שאל אותו עכשיו, מה אתה אומר לגבי חולדה? Ee, יש דרוסה לחולדה או אין דרוסה לחולדה? קיבלת כבר תשובה, אז בואו תשמעו, לא רק זה שהתשובה שהוא קיבל קודם זה לא אותה תשובה של עכשיו, הוא עונה לו תשובה אחרת לגמרי. אמר לאף לחתול אין דרוסה. זאת אומרת שגם בחתול אין דין של דרוסה, זאת אומרת תשובה הפוכה. תכף נראה. שאלה שלישית, הוא שואל אותו. לחתול ולחולדה. יש להם דרוסה או אין להם דרוסה? האם יש דרוסה לחתול ולחולדה? אמר לי, תלוי, לחתול יש דרוסה ולחולדה אין דרוסה. מה קורה פה? פעם אחת הוא אומר שלשתיהם יש, פעם אחת הוא אומר שלשתיהם אין, פעם הוא אומר שחתול יש ולחולדה אין. איך זה ייתכן דבר כזה? ולא קשה, היא אומרת הגמרא. <עד> אמר לאף לחולדה יש דרוסה, <עד> לי, <אף> יש דרוסה> זה מדובר בעופות. כשבאים לדרוס עופות, גם חתול וגם חולדה, יש דין דרוסה. עדה אמר לי אף לחתול אין דרוסה, מדובר באמרי רב רבי כבשים גדולות, גם לחתול אין דרוסה, כל שכן לא לחולדה. למה? כי רק מהזאב ומעלה, בעלי חיים גדולים, רק הם יש להם דין דרוסה בכבשים גדולים. והדה אמר לי לחתול יש דרוסה ולחולדה אין דרוסה, אז מדובר בגדאים וטלאים, עיזים קטנים וכבשים קטנים. כשהם עדיין קטנים, אז... באמת לחתול כשהוא דורס אותם, יש דין דרוסה, אבל כשזה חולדה, אין דין של דרוסה. למד במשנה שדרוסת הנץ, כשעוף טורף שנקרא נץ, עושה דריסה לעופות דקים כמו יונים, ציפורים, יש בזה דין של דרוסה. והעוף שנקראת גס, שהיא עוף הרבה יותר גדולה ומסוכנת, היא כשהיא דורסת גם בעוף גס. אז העוף הזה נהיה טריפה. למשל תרנגולים, אווזים. אב, אב, ככה למדנו במשנה, באי רב, רב אשי, שאר עופות טמאים, יש להן דרוסה או אין להן דרוסה? חוץ מהעופות שהמשנה דיברה עליהן, נשר למשל, עופות טמאים, יש להם דין של דרוסה או לא? אז הוא ענה לו, אמר לי רב הלל לרב אשי, בוא אני אגיד לך תשובה, כי אבינן ברב כהנא אמר שאר עופות טמאים יש להם דין של דרוסה, כן, לכל העופות הטמאים הם טמאים אז הם uh, גם דורסים ויש להם דין של דרוסה. שואלת הגמרא והענן תננו דרוסת הנץ בעוף הדק אז רואים מכאן שדווקא העוף הטורף שנקרא נץ רק הוא יכול uh, uh, לעשות דרוסה בעוף ולא שאר העופות הטמאים. מתרצת הגמרא, זה שהמשנה יש מדגישה דווקא נץ uh, uh, זה, חיד, יש חידוש מיוחד בדרוסת הנץ דרוסת הנץ בדקוותה, גם ב... באותו גודל שלה היא מסוגלת לדרוס, זאת אומרת שתי עופות, הנץ והעוף שאותה, הנץ טורף, באותו גודל של הנץ ובכל זאת הנץ מסוגל אה, לטרוף את אותה עוף שנייה. לעומת זאת שאר העופות ואינך רק בדזוטרא מינאי הם מסוגלים לגבור רק על החלשים מהם, אבל לא על אלה שבאותו רמה שלהם. לכן המשנה מדגישה, דרוסת הנץ, כי בה יש חידוש מיוחד שגם באותו גודל שלה, באותו עוצמה שלה, היא מסוגלת לטרוף. והיא דאמרי, לשון שנייה, שהחידוש בדרוסת הנץ, שהיא מסוגלת לטרוף אפילו בדרע בימיניה, אפילו מי שיותר גדול ממנו, הנץ החצוף הזה מסוגל לדרוס. אבל... ואינך שאר העופות הטמאים, רק בדקוותאיו, רק במי שבגודל שלהם, רק אותו הם מסוגלים לדרוס ולהמית. אמר רב כהנא משמי דרב שימי בר אשי, אין דין של דרוסה לשועל. שועל שעשה דריסה, לא משנה, אף פעם אין לו דין של הרס. אלא אם כן ניקב, זה לא קשור לדריסה, ניקב, אחד מהאיברים הפנימיים, שנהיית טרפה על ידי, ניקב, זה ודאי שזה שייך. אבל אין את המושג של ארס בציפוניים של השועל. שואלת הגמרא, הייני והקיאת הרב דמי אמר, מעשה ודרס שועל, השועל הלך ודרס, רחל, דהיינו, תלה כבש קטן, כבשה קטנה, במרחץ של בית איני, שם זה היה. ובא מעשה לפני חכמים ואמרו, יש דין של דרוסה. אתה רואה ששועל כן דורס. אומרת הגמרא, אמר רב ספרה, היא חתול אהבה, זה לא היה שועל, זה היה חתול, וחתול יש לו דריסה בטלה קטן, אמרנו. איכא דאמרי, אמר רב כהנא משמיד רב שמי ברש"י, יש דרוסה לשועל, יש. זאת אומרת ששועל, שיש לו כן בציפורניים, ארס. שואלת הגמרא, איני והקיעת הרב דמי אמר, מה הסבד הרס שועל, רחל, דהיינו טלה. כבשה קטנה בבית מרחץ של בית איני, הוא בא המעשה לפני החכמים ואמרו אין דרוסה, למה באמת שלא יהיה דרוסה? הרי תאמר ששועל יש לו כן ארס, מתרצת את הגמרא אתה צודק, בשועל באמת יש ארס, רק אמר רב ספרא, הוא, הסיפור ההוא כלב אבל זה לא היה שועל שם, לכן באמת לא היה ארס, אבל בשועל באמת יש כן ארס. אמר רב יוסף נקטינן אין דרוסה לכלב, בכלב אין מושג של דורס, אין אצלו ארס בציפורניים. אמר אביין הקטינן, אין דרוסה אלא ביד, דהיינו בשני הרגליים הקדמיות, רק שם יש בציפורניים ארס. אבל לאפוקי רגל דלא, ברגל אין ארס. ברגליים האחוריות, גם אם הוא נועץ את הציפורניים, אין שם ארס וזה לא דין של דרוסה. אין דרוסה אלא בציפורן, לאפוקי שן דלא, אם היא עושה אה, דריסה בציפורן, יש ארס, אבל על ידי השן שהיא נושכת, אין דין של דרוסה. אין דרוסה אלא מדעת. דווקא כשהחיה באה מדעת לדרוס, אז יש דין של דרוסה עם סוגיית להוציא את ההרס. אבל שלא מדעת, לא. לאפוקי שלא מדעת דלא. אין דרוסה אלא מחיים של הבעל חיים הדורס. לאפוקי לאחר מיתה דלא, כשהוא מת כבר אין לו דין של דריסה. שואלת הגמרא נו ברור שלא, כי הרי אין לו דעת. זה השאלה הבאה. אמרי אשתא שלא מדעת אמרת לא, שאין דין דריסה. לאחר מיתה מבעיה צריך לומר לנו שאין דריסה? ודאי שאין. עונה הגמרא לא צריכה דדריסו פסקוה לידי. דובר פה שהחיה הטורפת הצליחה להכניס את הציפורניים בתוך הטרף ומיד אחר כך חתכו את היד של אותו חיה. מה מעודת אימה בעד הדריס שעדי זה הרי? הייתי חושב אולי כבר מאוחר מדי, בעצם זה שהוא הכניס את הציפורניים לתוך הטרף, כבר הוא נהיה דרוסה, באותו זמן שהכניסו את הציפורניים, כמה שמובן שלא, בעד הדה שליף שעדי זה זיירי. מתי שהחיה הטורפת מוציאה את הציפורן, אז... נכנס ההרס, ומכיוון שחתכו את היד לפני שהיא הספיקה להוציא את הציפורן, לכן אין כאן את העדינים של דרוסה. אמר רבא בר אבונה, אמר רב, ארי שנכנס לבין השברים. זהו, אריה נכנס, והלך שם בטח ששון ושמחה, או להפך מזה, אחר כך אריה יצא החוצה, באים לבדוק את הנזקים, רואים אחד מהשברים, לא פחות ולא יותר, יש עליו ציפורן של אריה, על הגב, ונמצאת... ציפורן ب... של אריה בגבו של אחד, מה... אחד מהשברים. בכל זאת, אין חוששים שמא ארי דרסו. לא חוששים שמא אריה נעץ בו את הציפורן בשור. איך יכול להיות דבר כזה? אתה רואה ציפורן? חתיכת ציפורן על הגב של, של השור, איך הגיעה לשם הציפורן? זה לא שהאריה נעץ בו את הציפורן? נכון, רק כן. מה התשובה? איך, למה אנחנו באמת אומרים שלא? אה, מה היא תמה? רוב האריות דורסים. האריות דורסים בדרך כלל. ומיעוטם אבל אין דורסים. לפעמים הם לא רעבים, אין להם עניין לדרוס. ולכן בעיקרון אנחנו צריכים ללכת אחרי הרוב, רוב האריות דורסים, אז זה אמור להיות שהוא כן עכשיו טריפה. אבל מצד שני, וכל הדורס אין ציפורנון נשמטת, בדרך כלל אריה, לא כל פעם כשהוא דורס שור, אז הציפורן יוצאת לו מהמקום, מה זאת אומרת? אלא מה קרה כאן, וזה אותו שור, הואיל והציפורן של אריה יושבת לו בגבו, אימר, בכותל התחכך, אולי השור יתחכך בקיר, ובדיוק היה שם את הציפורן של אריה. לא חייב להיות שאריה נעץ בו את הציפורן בשור. שואלת הגמרא, אדרבה. רוב, יש סברה לומר להפך, הרי רוב שברים מתחככים בכותל. ומיעוטם של השברים אין מתחככים בכותל. אז אם כן, זה שרואים שיש ציפורן בגבו של השור, סביר להניח שהוא התחכך בכותל ומשם מגיעה לו הציפורן. אלא שמה? בכל המתחכך אין ציפורן יושבת לו בגבו. לא כל שור שמתחכך בקיר נדבק בו ציפורן של אריה על הגב, וזה לא דבר מצוי בכלל. וזה הואיל וציפור נשבת לו בגבו, אז אם כן, הוא שונה מהרוב. אימר, ארי דרסו, ואם כן, יש פה ספק שקול. אפשר להגיד שהוא נדרס על ידי אריה, אפשר להגיד שהוא לא נדרס על ידי אריה. כיוון שהספק הוא שקול כאן, איכא למימר אחי ואיכא למימר אחי, אוקיי מלטה החזקי, תשאיר את הדבר על חזקתו מה שהיה בהתחלה, שהוא הרי לא, היית, לא היה, השור הרי היה חי, לא היה דרוסה, דין דרוסה בשור עד עכשיו, אז תשאיר אותו ככה שהוא באמת קשה. בנוסף לזה, אבל אי ספק דרוסה. ורב לטעם מידע אמר, אין חוששים לספק דרוסה. אז אם כן, כל שכן שהיא נשארת כשרה. אמר אביי, לא אמרן שהיא נשארת כשרה, השור נשאר כשר, אלא ציפורן שהיא תחובה. אבל אם יש את הנעיצה של הציפורן, רואים סימן שנעצו בציפורן של אריה, אבל מקום ציפורן בגב של השור, אז כן חוששים. כי זה ודאי מצוי שאריה נועץ את הציפורן ומוציא בחזרה, ציפורן נשארת ביד. וציפורן נמי, שאנחנו אומרים שזה מותר, אם רואים את הציפורן בגבו, לא המרן אלא כשהציפורן היא לכה, שיש בה עדיין דם. אבל אם הציפורן יבשה, אז יכול להיות שאריה כן דרס אותו, ובגלל שהציפורן כבר הייתה יבשה, היא נשארה על הגב של השור. עבדה דמשתמתא תוך כדי דריסה. אם היא לחה, אז לא מצוי שזה נופל לאריה תוך כדי דריסה, אז כנראה שהוא לא דרס. אבל אם היא יבשה, זה כן מצוי שתוך כדי הדריסה, הציפורן נופלת לו לא מהיד. ולכן, נמי לא אמרן שזה מותר, אלא חדה, שיש לו שתי... רק ציפורן אחת על הגב של השור. אז אם היא לך, אנחנו אומרים שזה כנראה לא על ידי דריסה. אבל תרטי ותלת, אם יש שתי ציפורניים, שלושה ציפורניים, אז חיישינן, והיא נחשבת דרוסה. רק מה? אם הציפורניים מפוזרות על הגב של השור, זה לא סימן של דרוסה. מתי? כשיש כמה ציפורניים, זה סימן של דרוסה, והוא... דקיימה בדרא דסיכופי. מדובר פה שהציפורניים נמצאים בשורה כמו שהם סדורים בכף של האריה, ככה הם סדורים עכשיו על הגב של השור. אבל אם רואים ציפורן כאן, ציפורן שם, אז כמו שאמרנו, זה לא נחשב דרוסה. אומרת הגמרא אתמר, רב אמר אין חוששים לספק דרוסה. ואם יש פה אריה שנכנס לבין שברים ויש מקרה של ספק כמו שהגמרא תכף תבהר אז לפי רב Uh, היא תהיה מותרת, לא חוששים לספק דרוסה, ושמואל חולק, והוא אמר שכן חוששים לספק דרוסה, וצריך לבדוק את כל השברים שנמצאים בתוך אותו ספק, והגמרא מיד מבארת באיזה מקרה מדובר כאן שיש ספק. דכולה uh, עלמא, ספק על, ספק לא על, אם רואים אריה שהסתובב ליד עדר של שברים, ויש ספק אם הוא נכנס לתוך העדר או לא, המה אה, לא על, אז אנחנו הולכים להקל ואומרים שכנראה הוא לא נכנס. ספק כלבה, ספק שונרה, אם יש ספק מי זה שדרס, האם זה הכלב שהדריסה שלו אין בה ערס, או שזה חתול שבדריסה שלה יש כן ערס, אימה כלבה על, ואז אנחנו אומרים שאין כאן דרוסה. מה קורה על שתיק ואיתוב בניו, אריה למשל נכנס, והוא יושב בין השברים בשקט, דממה, הכל טוב, רגוע. אז אימר שלמה שווה, ואי... אנחנו אומרים שהוא עשה שלום איתם. רש"י מביא שכדרך כמה חיות שנעשות תרבות וגדלות עם בני אדם ובהמות ואין מזיקים. יש מקרים כאלה שחיות נהיים בני תרבות והם לא מזיקים, עשו שלום ביניהם. קצרי שייד אחד מיני, מה קורה אם הוא, הוא במקום לעשות דריסה הוא פשוט חתך, האריה חתך ראש של אחד מהשברים, אז גם אומרים ששאר השברים הם לא בספק של דרוסה. כי בזה שהוא חתך את הראש של אחד מהם כבר נח מרית חי, הוא כבר נרגע מהכעס שהיה בו. אי הוא כמאווי, אריה מאווי, זה קול שהוא עושה, זה קול של אריה. ואי נו כמקרקרן, השברים עושים גם כן קול של קרקור. כמו שבלשון הקודש יש ארי שנואם שור, לא אומרים שור נואם, אומרים שור גואה, לעומת זאת אייל, אומרים אורג. וסוס, הכל שהוא עושה נקרא צהלה, סוס צוהל. העוף מצפצף, הכלב חורץ, זה בלשון הקודש, ככה גם אומר רש"י בארמית, יש גם כן שמות לכל סוג, חלק גדול מהסוגים של הקולות שכל בעל חיים עושה, יש לו קול אחר, יש לו שם אחר. בכל אופן, אבל אם אנחנו רואים שכולם שם צועקים, צועקים, האריה צועק, השברים צועקים, מה זה אומר, שהוא דרס אחד מהם או לא? מה אומרת הגמרא, לא. באותי כמהווה אתי אהדדי. כולם מפחדים שם אחד מהשני, אריה צועק, השברים נבהלים, והשברים ברוב שהם נבהלים הם צועקים, אז אריה גם נבהל, הוא לא עשה שם כלום. כי פליגי, מתי היה מחלוקת ביניהם? דאי הוא כשתיק ואי נו כמקרקרן. כשהאריה שותק, אבל השברים שם צועקים חזק. אז זה המחלוקת. מר סבר, זה נקרא ספק דרוסה. זה המקרה של ספק דרוסה, כשאריה נכנס, הוא שותק וכולם צועקים. האם הוא דרס אחד מהם או לא? זו המחלוקת. מר סבר, שמואל סבר שחוששים שמעשה דריסה כאב בהו, ולכן צריך לבדוק את כולם. לעומת זאת, ומר רב סבר מחמד ביעטותי של השברים ודכאבדן. השברים, מרוב שהם נבהלים, מעצם זה שהאריה נמצא כאן הם צועקים, אבל זה לא אומר שהוא עשה דריסה באחד מהם, אולי אפילו להפך. מרוב שהם צועקים אז האריה נבהל והוא לא עושה כלום. אמר המימר הלכתה, חוששים ובודקים לספק דרוסה כמו דעתו של שמואל. אמר לי רבה שלה מימר, היי דרב מאי, למה אתה פוסק כמו שמואל? מה עם רב? רב אומר שזה מותר. אמר לי לא שמיע לי כלומר לא סבירה לי. לא שמעתי, זאת אומרת אני לא סובר כמותו, אני סובר כמו שמואל. לעומת זאת, והיא בעת אימה, יש תירוץ אחר. הדר בי רב לגבי שמואל, גם רב סובר בסוף שחוששים לספק דרוסה. מה הראייה? דאי שר שרקפה, היה סל מלא עם עופות קטנים כאלה, דקים. דספק דרוסות, כולם היו שם בספק, אולי הם נדרסו על ידי חיה טורפת. דעתה לקמי דה רב, רב בעצמו, הגיע לפניו אותו סל. שדרינו לקמי דה שמואל, במקום לפסוק בעצמו שזה מותר, כמו שהוא סובר בספק דרוסה, הוא שלח את זה לשמואל. כשכל אותם עופות הגיעו לפני שמואל, עכשיו שמואל סבר שהם כולם. ספק טריפות, וצריכים לבדוק אותן, אבל בעופות כאלה אי אפשר לבדוק, אי אפשר, אין דרך לבדוק עופות כאלה קטנים, לכן הוא סבר להטריף את כולם, אבל הוא רצה לפרסם את זה, שבאמת במקרה כזה זה טריפה, אז הוא עשה פה מעשה ממש קיצוני מאוד, בשביל לפרסם שבאמת העופות האלה הם למעשה אסור לאכול אותם. מה הוא עשה? חנקינו ושדינו בנהר, הוא חנק את כולם וזרק אותם לתוך הנהר. ואי סלקא דתך שרב לא הדר בי, שרב עדיין סובר שזה מותר, לשרינו, אז למה הוא שלח את זה לשמואל? את השאלה, שיתיר את זה, אתה ספק דרוסה מותר, מה אתה את הסל הזה עם העופות לשמואל? אז רואה מכאן שהוא חזר בו. שואלת הגמרא אם הוא חזר בו, אלא מאי הדר בי לשרינו, אז שהוא בעצמו יאסור את זה, למה הוא שלח את זה לשמואל? שהוא יאסור את זה, אלא אומרת הגמרא, לא חייב להיות שהוא חזר בו, רק אתרי דה שמואל אהבה, בדיוק רב בא לבקר במקומו של שמואל, ושם פוסקים כמו דעתו של שמואל, הוא הרב של המקום, ולפי שיטתו ככה פוסקים, גם אלה שחולקים עליו, לכן הוא שלח את זה לשמואל, ששמואל יפסוק את ההלכה שלו. שאת השאלה על שמואל בעצמו, למה לילים החניקינו? למה שמואל קודם היה צריך לחנוק את העופות, וכי אם הוא יזרוק אותם לנהר הם לא ימותו בכל מקרה? למה לא מספיק שהוא יז שת... לישרינו אחי בנערה, לישדינו אחי בנערה, שיזרוק אותם ככה לנער. אומרת הגמרא, פשוט מאוד הסיבה שהוא חנק אותם קודם, מכיוון שמפריחן וסלקן, ייתכן מאוד שהם יצליחו לפרוח מהנער ולצאת. שואלת הגמרא, ולשינו 12 חודש, למה בכלל צריך להרוג אותם? ספק, דרוסה, תשאיר אותם 12 חודש, אם נשארו לחיות, אז סימן שהם כשרים, אלה שישרדו. אומרת הגמרא, את תיבאו לידי תקלה. 12 חודש הם יישארו, אנשים יכולים לבוא להיכשל ולשחוט מהם ולאכול. אז לכן הוא רד, לא רצה אה, להשאיר אותם. שואלת הגמרא, ולזבננו לעובדי כוכבים, הרי עובדי כוכבים מותר להם לאכול טרפות, אז תזר, תמכור את זה לעובדי כוכבים. מתארצת הגמרא, אתו לזבנינו לישראל. באותו מצב היה שם מושג שגויים היו מוכרים ליהודים בשר, והיו מספרים להם שזה כשר, אז הוא לא רצה אה, להכשיל את עם ישראל שימכרו להם בשר של טרפה על ידי גויים. אומר ולכניקינו ולישדינו להשפה, שיחנוק את אותם עופות ויזרוק אותם להשפה. מה העניין דווקא לתוך הנער? אומרת הגמרא, לטעמיך נישדינו לכלבים. שיזרוק אותם לכלבים, אם אתה כבר שואל למה, אם לא לנער, למה להשפה, שכבר יזרוק אותם לכלבים. אלא, אמרת הגמרא, לפרסום ממילתא דאיסורא, הוא רוצה לפרסם את העניין שאותם עופות אסורים כדי שאנשים ילמדו מכאן ולהבא. האובה רווזה דאב אבי רב אשי. היה איזה ברווז, אב"ז, שהיה בביתו של רב אשי. על לבי ניקניה, הוא לא נזהר, הוא נכנס בין קנים, שנפק עתק כי ממסמס כהי, כשהוא יצא משם, כל הצוואר שלו היה מוכתם עם דם. מסמס כהי <-קוהי> דם. <-דמה> עכשיו יש ספק האם חתול דרס אותו, ולכן יש לו עכשיו את הכתמים של הדם, ואז הוא, טריפה, הוא דר... נדרסה, אז הוא טרפה. או שספק שהקנד ניקב אותו, ואז הוא מספיק לבדוק האם יש בו נקב בתוך האיברים הפנימיים. כי אם החתול דרס אותו, אז זה לא יעזור לבדוק נקב באיברים הפנימיים, כי גם אם אין נקב, היא טרפה. אמר רב אשי, וכי לא אמרינן, ספק קלבה, ספק שונרע, ס... איימר אי קלבה? וכשיש ספק האם זה כלב שדרס או... או חתול, אנחנו לא אומרים שזה כנראה כלב, ואז היא תהיה מותרת, כי אין אי דריסה לכלב. אותו דבר גם כאן, החנמי, ספק קניה, ספק שונרע, איימר קניה, מה אחייה? גם פה כשיש לנו ספק, האם הקנה ניקב לו את ה... צוואר או חתול, אנחנו אומרים שכנראה שזה כאן אל, להתיר. בספק אנחנו הולכים להתיר, מספיק לבדוק את הנקב, האם ניקב בתוך אחד מהאיברים הפנימיים שנפסל על ידי נקב או לא, ואם רואים שאין נקב במקומות המועדים, האסורים, אז היא תהיה קשרה. אומרת הגמרא, אמרי בני רבי חייא, דרוסה שאמרו צריכה בדיקה כנגד בני מאיים. מסביר רש"י, צריך לבדוק. כל המקום שהוא כנגד בני המים זה הגב והגבה וקריסה וצידיה וכל שכנגד בני המים, כל אותו שטח. ואם העדים שם בשר, שנקון תדרודה, הכוונה שספוג בדם הבשר שם, זהו הרס וטריפה. למה? שסופו לשרוף עד שינקוב את בני המעיים. גם אם עכשיו ההדמימיות נמצאת בבשר ולא בבני מעיים, סופו להגיע לחלחל לבני מעיים גם והיא טרפה. אם הייתה נשארת בחיים, אז היה מגיע בסוף לבני מעיים, לכן היא נחשבת טרפה. ואם לא העדים בשר שם, אין צריך לבדוק במקום אחר. שאין דרוסה אלא כנגד, כנגד בני מעיים. זה לא מי טרפה במקום אחר. אם בדקו בבשר שכנגד בני המעיים, במקום שרש"י הגדיר אותו, לא צריך יותר לבדוק מקומות אחרים, כי גם אם... אה, כי שם אין עניין של... אה, אה, באותם המקומות האחרים, היא לא נחשבת טרפה, אם היא נדרסה שם. אה, כמו שרש"י אומר, לא מי טרפה במקום אחר. היא לא נהיית טרפה במקום אחר. אמר רבי יוסף, עד אבני רבי חייא, כבר אמר את זה שמואל, כבר פירשה שמואל, דאמר שמואל משום רבי חנינה בן אנטיגנוס, דרוסה שאמרו צריכה בדיקה כנגד בני מאיים. בסדר? שואלת הגמרא באי אילפא, יש דרוסה, אם היא נדרסה סמוך לסימנים, סמוך לקנא או אבשת בצוואר, האם יש גם שם דין דריסה או אין דרוסה לסימנים? בגלל שסימנים הם קשים ולא חוששים שהם ייפגעו על ידי הדרוסה. אמר רבי זעירא, אה דבאי אילפא כבר פירשה רב חנן בר רבא, הוא אמר את זה כבר. דמה רב חנן בר רבא, אמר רב, דרוסה שאמרו צריכה בדיקה כנגד בית חלל כולו. חוץ מהעובי של הצוואר וחוץ מהירחיים, חוץ מהרגליים האחוריות. וצריך אבל לבדוק אפילו בסימנים. אז כן צריך לבדוק. באי אילפא, מה קורה? סימנים שנדלדלו, הם נתלשו בכמה מקומות מה... מהלחי. בכמה זה נחשב שהיא טרפה. מה קורה עם הקנה מה... או הוושת? נתלשו, אבל הם לא נתלשו במקום אחד, אלא קצת כאן, קצת כאן, יש כאלה מיני קווים נקווים סביב, על ידי שהם, שהם נתלשו פה קצת, פה קצת, אין רצף של מקום תלוש. כמה זה השיעור כדי שהיא תרשב טריפה. אומרת הגמרא, השיעור הוא... אמר רבי זעירה, עדה באי, אילפא כבר אמר ופרשה רבא בברכנה, אמר רבא בברכנה, אמר שמואל, סימנים שנידלדלו השיעורו ברובן, ברוב החיבור שלהם ללח"י, אם כשאתה מצרף את כל המקומות יחד זה רוב החיבור, אז היא כבר טריפה. באי רבי עמי, רב עמי, המסמסה מהו, מה קורה אם מחמת הדריסה נהיה הריקבון בכל אותו אזור. אמר רבי זעירה, עדה באי רבי עמי, רב עמי כבר פירשה רב יהודה, אמר רב יהודה. היא כבר פרשה רב יהודה, ואמר רב יהודה אמר רב, בדרוסה עד שיעדים בשר כנגד בני המעיים. אם זה דרוסה, אם הבשר עדים אה, כנגד המקום של בני המעיים, היא נחשבת טריפה, כמו שכבר ראינו. אבל לגבי אה, נתמסמס הבשר, מה השיעור לדעת האם זה טריפה או לא? אז רואים אותו כאילו אינו. אם... היית לוקח את אותו מקום של הריקבון, מוציא אותו החוצה מהבהמה, הבהמה הזאת הייתה יכולה להמשיך לחיות ככה? אם כן, היא לא טרפה. אם לא, היא טרפה. שואלת הגמרא היחידה מ"נתמסמס". מה באמת ההגדרה המדויקת של הריקבון הזה? כמה הריקבון? אמר אברון הבריד רב יהושע, כל שהרופא גורדו ומעמידו על בשר חי. אם הוא כל כך רקוב, שאין סיכוי שזה יחלים, והרופא פשוט מוריד את זה כדי להשאיר רק את הבשר החי, כזה ריקבון שהוא עד כדי כך רקוב, זה כבר נחשב בשיעור של הנתמסמ� המס... אמר רב אשי, כי אבינן ברב כהנא הייתו לקמן, אהי ראה. כשהיינו אצל רב כהנא הביאו לפנינו ראה, שהיא הייתה רקובה, אבל דחייאבו מאה טבילה, ית ושביר, כשהיו לא נוגעים בה, היא לא הייתה מתפרקת, לא הייתה מתפוררת. דחייאבו מדלו לה, אבו אבוטלחה, ונפלה תלחי תלחי. כשהיו מרימים אותה, היא הייתה מתפרקת, ונופלים ממנה חתיכות חתיכות. ותריף נא לה מדרוונה ברי דרב יהושע. בקבע, אמרנו שזו טריפה כמו הדין הזה של רבון הברית ברית רב יהושע שאומר שאם זה כזה סוג ריקבון שהרופא היה מוריד את זה אז זה נקרא טריפה ובאמת את זה הרופא היה צריך להוריד אם שולחים אותו לווטרינר או משהו כזה. רב נחמן אמר בקוץ עד שהיא תנקב לחלל אם יש קוץ אז uh, uh, מתי זה נחשב טריפה אם הוא נקב עד לחלל אבל בדרוסה משיעדים בשר כנגד בני מעיים אם היא נדרסה, מספיק שהבשר כנגד בני המעיים, אפילו אם זה לא נכנס לחלל של הגוף, אלא הבשר כנגד בני המעיים נהיה אדום, זה כבר נקרא טריפה על ידי האדמיות הזאת. אומרת הגמרא, רב זביד אחי, ככה, בדרוסה, משיעדים בשר כנגד בני מעיים, זה נכון, הבשר זה כנגד בני המעיים. שזה באזור של אמני מעיים, מספיק שיש בשר כנגד בני המעיים שהוא נהיה אדום, זה כבר נקרא דרוסה כי זה עתיד לחלחל לתוך המעיים ולהטריף אותה. לעומת זאת, בסימנים, אם נדרסו הסימנים, שם גם אם הבשר שכנגד הסימנים נהיה אדום, הסימנים הם קשים אצל את דרוסה והיא לא, לא נחשבת טריפה. מתי היא נחשבת טריפה? עד שיעדימו סימנים עצמם, לא כבשר כנגד הסימנים, אלא עד שיעדימו הסימנים עצמם, רק אז היא נחשבת דרוסה. אמר רב פאפי, אמר רב פאפי, באי רב ביבי בר אבייה, לגבי העניין שאמרנו על העניין של דריסה כנגד בני מאיים וכנגד הסימנים, הוא בא לפרש, שרב ביבי בר אבייה שאל שאלה כזאת, ושת, שנקובתו במשהו, ושת, שאם הוא ניקב במשהו זה כבר טריפה, אז גם דרוסתו זה ברור לי שזה במשהו, אז אם הוא נדרס. אפילו נקב משהו, לא נקב, אפילו שיש פה סימן אדום של ארס, אפילו במשהו, ודאי שהוושת הזה נקרא דרוסה וכל הבהמה טריפה. השאלה היא לגבי קנה, שנקובתו בקיסר. קנה, אם יהיה בו נקב משהו, הוא לא טריפה, הוא כשר. מה קורה אבל? מתי הוא נחשב טריפה? רק בגודל של איסר האיטלקי. גודל כזה של מטבע של איסר האיטלקי, שהגמרא תפרש בהמשך, מה זה בדיוק הכוונה איסר האיטלקי, בדף הבא. בכל אופן, לגבי זה, נשאלת השאלה, דרוסתו בכמה? השיעור של דריסה, כמה השיעור שצריך להאדים כדי שנאמר שזה נחשב טריפה? האם גם שם צריך שיהיה בקיסר? הבטר דבעייה דר פשטה, אחרי שהיה לו את הספק, היה לו גם תשובה, שהתשובה היא אחד זה ואחד זה, בין כנא ובין ושת. השיעור הוא במשהו, אפילו בקנה, מה מייטה אמרי, בקנה אם הוא ניקב במשהו הוא לא טריפה, למה נהיה פה סימן של אדמומיות של ההרס ומשהו הוא כן נקרא טריפה? התשובה היא, זיירי, השריפה של ההרס, מקלע קלי ואזיל, זה הולך ושורף ומתפשט, לכן גם אם עכשיו יש פה סך הכל סימן קטן של אדמומיות, אבל זה עתיד להתפשט בשיעור של קיסר גם, ולכן הבהמה כבר עכשיו היא טריפה, אבל לעומת זאת, כשזה רק... כנגד, בשר שכנגד הסימנים, במקום של הסימנים, שם באמת אנחנו לא אומרים שבאדמומיות של הבשר היא נחשבת טריפה, אלא שם היא עדיין תהיה כשרה. עד כאן השיעור על דף נ"ג.